איבדנו את יוסי, איבדנו את אימבל. אנחנו באמצע מתקפה. לחיים שלנו יש מחיר, אבי. אני רוצה לבקש בקשה ממך, נדב, אפילו לא ממך, אבא. אני רוצה שאתה תנקום את המוות של אימבל בשבילי. שהחרות האלה שלקחו לי אותה, ימותו מחר, אתמול לפני שבוע. תגיד לי, קפח, שירו עלינו בבית של אבי, אתה נסעת אחרי היורה. תספר לי עוד פעם מה היה שם. כבר שאלת אותי כמה פעם. קפח, אל תתחצף. אירן, אני כולה משתולל. את יודעת שהוא היה מעורב בעירי על אימבל? הוא חולה נפש, אבל אתה לא תהרוג אותו. מה פתאום אני אהרוג אותו? אח שלך, מה אני אהרוג אותו? מה שאני כן צריך זה שתשימי בדלק של הרכב שלו סולר. אני חושבת שאת מסוגלת לעשות את זה? האהוב שלי בשבילך? אתה יודע שאני פסיכוטית. מה אתה עושה? באתי לראות את הנכד שלי. תגיד לי, אתה משוגע לגמרי? אם רואים אותך פה זה קרב יריות. עזוב, עזוב, שטויות. איך תביא אותו, לא? זה הילד הראשון שלי. תבוא, נעשה לך חגיגה. כל העולם התחתון יעמוד ונשק לך את היד. פגשתי בפאב איזה בחור אחד חמוד. בוא נעזור, איזה אוטו יש לך, חבל לך על הזמן. מאיפה יש לך כסף לאוטו כזה? מה, איזה אוטו יש לו? חמד קוראים לו נדב? נדב, אתה ידיד של אלונה? תשמע, יש לך את הידידה הכי מדליקה שפגשתי בחיים. אלונה! תגידי לו שאני הולך לזיין אותך, ולהוריד לך את הראש ולשלוח לו את הראש שלך. ושישאר על הקו להקשיב.